4th of July. I am Franklin Roosevelt. I am Neil Armstrong. Benjamin, that's who I am. בנימין, טיפשון שובידובי שלי. איך זה של בן אדם? ככה מושלם אתה. מי הוא השף של בלון המלך דוד? ומי של דן פנורמה? שרה! שרה! רעייתי שרה! הפכת את הליכוד לבידור צהוב ועסיסי. עשית לנו אמריקה של זקפה ופורנו. מי חבר ומי אויב שלנו? והבנו שכל זה לא משנה. בוגד? ב' ו' ג' ד' בוגד! בוגד? ב' ו' ג' ד' בוגד! בוגד? ב' ו' ג' ד' בוגד! בנימין אחי הקט, הן מלאך המוות משך שמן על ראשך ביום בו נפלתי.